טוב, בוקר טוב, אנחנו היום זה ליל כ"ז אב, והיורצייט שהיום זה רבי יהושע שקראו לו חריף, שהוא בעל מגיני שלמה. יהושע בן רבי יוסף נולד בווילנה בשנת 1593 ונפטר בקרקאו ביום כ"ז אב, שזה היום, ב-1648, 1648. וכבר בימי נעוריו ידע בעל פה ש"ס וכל ספרי הפוסקים. האמת, מי לומד היום את גמרא בעל פה? זה תורה שבעל פה, זה המשנה בגמרא, ויש הרבה ישיבות שמלמדים את הבחורים בגיל צעיר לעשות שקלא וטריא. שקלא וטריא, את הסוגיות כשהם יכולים להגיד דברים בעל פה, אבל שיהיה כל הש"ס בעל פה וכל ספרי פוסקים, זה כבר מדרגת עילוי. ובבחרותו למד רבי יהושע אצל רב שמואל אב בית דין חרמשלה, שהיה בן רבנו פייבש מקרקוב. תשמע, יורי, שאתה מזכיר כל השמות, באמת זה עולם אחר, לא מכירים את השמות. ואחר כך בישיבת רבי יהושע הכהן פלק, זה כבר יודעים, מכירים אותו, זה בעל הסמה, יש הסמג והסמה, ספר מצוות עשה. חבריו היה רב מאיר כץ, שהוא היה אב של השח, ספסי כהן, רב זלמן שור. והוא נשא לאישה את בת רב שמואל מבריסק, ונתקבל לאב בית דין רנדה, ואחר כך לטיטקין, משם לפרמשלה, ואחר כך היה אב בית דין בבריסק. בסוף ימיו נבחר לממלא מקומו של רב נוסן שפירו, בעל מגלה עמוקוס, בקרקאו. מתלמידים של רבי יהושע היה השח, והתרס הזקנים, והעבודס הגרשוני. אז מעוצם בקיאותו היה להפליא, וגדולי הדור כינו בשם הכובד רבי יהושע חריף. הוא קיבל את השם, זה הכינוי שלו, זה ניקניים, כינוי. כשרבי יהודה נבחר לממלא מקום רב נוסן שפירו כראש מספתא בקרקאי, הבח היה שם הבעבד, ואחריו נבחר הבעל תוספות יום טוב לאב בית דין ביחד עם רבי יהושע חריף. אוקיי? הדרך לימודו של רבי יהושע הייתה ישרה ועמוקה. ורבי יהושע התייחס לרש"י וחיבר ספר מגיני שלמה להליץ בעד רש"י מקושות התוספות. רבי יהושע חיבר גם שאלות ותשובות שו"ת פני יהושע, בו שקיל וטריא עם הבח. נכדו של רבי יהושע, הזכרנו, היה רבי יהושע אב בית דין פרנקפורט, בעל פני יהושע על הש"ס. מבניו היה רב משה קרקוב, רב חיים אב בית דין קלמיה, רב אריה לייב מקרקוב. אז כן, זה היום המגיני שלמה, הספר שהוא חיבר, ועד כאן על היורצייט של היום. עכשיו אנחנו ממשיכים בפרק ט"ז במחנה ישראל,
שאלנו כמה פעמים בשיעור הזה למה מדגיש החפץ חיים על העונש של עריות, אבל באמת, היצר הרע הגדול בעולם, אז זה עריות. אז הוא אומר ששבט שמעון פספס והפסיד, שלא יש מלך ושופט, אבל שמעון לא העמיד מלך ושלא שופט בשביל הזנות של זמרי. וכן המידה הזאת נהג בכל איש ואיש שמגרע בזה לכל דורותיו הבאים אחריו כלקמן. אז מי שמתעסק עם זנות, אז זה לא רק לדור שלו, אבל זה משפיע לכמה דורות אחריו. ולא עוד, אלא כל מי שהלהוט אחר הבולמוס, ומי שלהוט is to be enthusiastic, להוט אחר בולמוס, זאת אומרת the mania של עריות, מי שלא כובש את יצרו, היצר כובש אותו, סוף שהוא מאבד את נפשו. He commits spiritual suicide. ותורדו מחיי העולם הבא. Is that what Abed means? Abed means suicide, to lose. Ma'abed et atzmo is really to lose himself, but it means to commit suicide. Here, it's in spiritual suicide. Torah mechayei olam haba, shene'amar, b'mishlei, perek vav, lamed bet, no'ef isha, chaser lev, machshit nafsho hu yasena. So whoever is an adulterer, commits adultery, is devoid of sense and destroys his nefesh. Kasher onshon shel arayot, the punishment for promiscuity, shekach amru chazal kol zman sheyesh prutzim ba'arayot, hashchina mistaleket b'neihem. Whenever there is an outbreak of promiscuity, the divine presence leaves from amongst them. Shene'amar v'lo yira b'cha ervas dover v'shov me'achorecha. Dvarim chaf gimel tet vav. That if there is seen an ervat davar, something having to do with arayas, shov me'achorecha, the shechina departs. It's not enough that he causes destruction to his own soul. Nilkim gam hatovim. It's the effect of the environment, because he not only affects himself, but all those, even the good people around him. K'mo she'amru Chazal, kol mokom she'ata motzei znut. This is in Bereshis Rabbah Chaf Vav Hey. Wherever you find the presence of adultery or promiscuity, andromusia. That's a very interesting word, andromusia. Aleph Nun Daled Reish Lamed Mem Vav Samach Yud Aleph. Chaos Ba'al La'olam. V'horeget Tovim V'rayim. And the chaos causes the destruction and the death of the good with the bad. Davar kasher he has znut. Znut is a terrible thing. V'sonui ma'od be'enei Hashem, and is detested, hated
in the eyes of Kodesh Baruch Kaviyachol, Magreh Bezel Kol Darotov Habayim Achrov, and has a negative effect, corruption, defilement, pollution on future generations. Ki'inyan Shene'amar Bagda Yehuda V'toeva Nasa B'Yisrael U'B'Yerushalayim. This is a pasuk in Malachi Bet Yud Aleph, where the Gemara in Sanhedrin Pei Beit Amid Aleph analyzes the pasuk. Shena Bagda Yehuda V'toeva Nasa B'Yisrael U'B'Yerushalayim Ki Chilel Yehuda et Kodesh Hashem Asher Ohav. V'gomer V'amru V'gomer V'amru Chazal Amarti B'Sanhedrin Pei Beis Amid Aleph Bagda Yehuda, when it says Yehuda rebelled, Zu Avodat Elilim Avodah Zorah V'cheinu Omer Kulchem Bagaratem Bi Beit Yisrael V'toeva Nasta B'Yisrael. So he says, when it says Bagda Yehuda, so Kulchem Bagaratem Bi Beit Yisrael, it's talking about that the Avodah Zorah. V'toeva Nasta B'Yisrael B'Yerushalayim. That part of the pasuk is Zu Mishkav Zachor. This is homosexual relations. V'cheinu Omer V'et Zachar Lo Tishkav Mishkavei Isha Toevahi. And then it says Ki Chila Yehuda Es Kodesh Hashem Zuzona. This is Nus. V'chein Hi Amar Lo Yeh Kedesh. They shouldn't have a zona in your community. Ubal bat el nechar zu hanachrit, those who have relations with the Gentile. Tzibatre yichras Hashem leish asher yaseno the ona b'alei Yaakov. What happens is that there are no descendants as a result. Umagish mincha Hashem Tzvakot. Again, this is Malachi Beis. Now we're up to Yud Beis, the pasuk, and it says, "Magish mincha Hashem Tzvakot im Talmid Chacham hu lo yeh lo er b'talmidim." If he's a Talmid Chacham, he will not have someone to take over from his Talmidim. Im Kohen Gadol lo yeh lo ben Magish mincha Hashem. If he's a Kohen Gadol, he won't have a son who will be able to give the carbon to Hashem. This is the punishment for Arayot. Ke'ein ze amru gam ken b'yuma. Pei zayin amad aleph. Oy lahem l'rishoyim. Woe is to the wicked. Lo dayan shemachayvim atzman. It's not enough that they are liable for themselves. Ela shemachayvim gam livneihem u'livnei b'neihem. They have basically caused punishment not only for his own generation, but for the generations to come, his sons and his grandchildren, Ayin Sham. So we have learned today, again, he continues in Perek Tet Zayin, of those things that become an obstacle for purity and for those who indulge in promiscuity. Hashem Yagein Aleinu. Hashem should protect us, and we should have a wonderful day. Signing off from Chutz La'aretz.